זיקוקים מרהיב, ואנחנו באמת נפעמים מהמופע הנהדר שהרימו כאן פרנסי העיר, החברים היקרים, בני הנוער, הבוגרים, הרקדנים, הרקדניות, הזמרים והזמרות, כולם על טהרת בני העיר. כוכבים נולדים, כישרונות צעירים, רקדנים בחסד עליון שאין דברים כאלה. פשוט פאר היצירה והכל made in מגדל העמק. חברים וחברות, אנחנו רוצים באמת בהזדמנות הזו להודות שוב למתנס, להודות למרכז המוזיקה והמחול, למועדון מפל, לאגף הנוער ואגף הקליטה על המופע המרהיב שהיה כאן בשעה האחרונה. אבל זה רק החלק הראשון של הערב. כפי שאתם שמים לב, הנגנים של המופע הראשון של ג'וליאטה הם כרגע על הבמה עושים את הכיוונונים שלהם. אנחנו ממש בעוד מספר רגעים, ככה עוד מספר דקות ספורות, ג'וליאטה תעלה לכאן, ובהמשך תהיה כאן הופעה של מושיק אפיה. אני רק רוצה לבקש מכל אותם אלה שאוחזים בלייזרים האדומים, אמנם אני חובב של הצבע האדום, אבל הצבע הזה ככה מרגיז, מעיק ומפריע, בעיקר לאלה שנמצאים כאן על הבמה, והיה וההפרעות הללו תימשכנה, אנחנו נאלץ להפסיק, וחבל, זה תהיה סתם עוגמת נפש. אז אנא מכם, אם יש לידכם את אותם אלו שמדליקים את הלייזרים האדומים, בקשו מהם בכל לשון שבקשה פשוט להפסיק את זה, כי זה מהווה מטרד. אוקיי, חברים וחברות, לפני שאנחנו ממשיכים בחלק האומנותי, חגיגות ה-65 למגדל העמק, 60 למגדל העמק, 65 למדינת ישראל כמובן, אנחנו רוצים להזכיר לכם סנר תחתון, סנר העליון שמחר, החל מן השעה 10 החל מן השעה 10 כולנו נפגשים ביער בלפור, ומה שמצפה לכם שם חברים וחברות בכל מזג אוויר, גם אם יהיה קצת גשם, תביאו מטריות, תפשו קצת יותר חם, תגיעו, אנחנו מצפים לראות את כולכם, יש מקום לכולם. אם כן חברים וחברות, קהל נכבד, תושבי מגדל העמק היקרים, נספר לכם שמחר החל מ-10 בבוקר ועד 5 ביער בלפור, המופע המרכזי של שלומי שבת וכמובן להקתו עם שלל הנגנים שכולם יהיו שם, עוד מי שאנחנו נוכל לשמוע את קולו, בחור צעיר, תושב העיר, ילד בן 17 וקצת, עם קול של זמיר. חברים וחברות, עדן גבאי שהשתתף והביא לנו הרבה מאוד כבוד בתוכנית של אייל גולן קורא לך, גם הוא יהיה מחר על הבמה ביער בלפור. כמובן, הפנינג לכל המשפחה, מתנפחים, דוכני אוכל, הפעלה לילדים, מתנפחים, אנחנו נגיע כאמור בכל מצב ובכל מזג אוויר. בעוד מספר רגעים, חברים וחברות, תעלה לכאן ג'וליאטה, היא כבר לא חיה בלה-לה-לנד, היא אצלנו כאן בארץ, עושה חיל, עושה יופי של שירים, ובהמשך, המופע המרכזי של האיש והקול המיוחד, מושיק אפיה. כל זה מיד, חברים וחברות, די-ג'יי, תן לנו קצת מוזיקה בינתיים, הנגנים כאן עושים את הבאלנס שלהם, מיד אנחנו ממשיכים. שימו לב, קהל נכבד, הילדים, בני הנוער, כל הצעירים והמבוגרים שמשתתפים בהפקה שאתם ראיתם מקודם, הם חלק מפעילות שמתקיימת במתנס לאורך כל השנה, ואנחנו באמת מצדיעים לאותם חברים שעושים את זה כל השנה, לאורך כל השנה, במרכז המוזיקה והמחול, גם במועדון המפל, באגף הנוער ובאגף הקליטה. אתם, מי שרוצה ככה להצטרף, מוזמן להצטרף אל אותה פעילות ברוכה. ואם אתם נהניתם היום, שימו לב, ב-12 ביוני, המתנס והעירייה הפיקים את האירוע המרכזי לרגל חגיגות ה-60 למגדל העמק. גם באירוע הזה יהיו מאות משתתפים, ילדים, נוער ומבוגרים, והנכם מוזמנים. זהו. אוקיי, גבירותיי ורבותיי, חגיגות העצמאות ה-65 למדינת ישראל, 60 למגדל העמק. בואו ונקבל בהרבה מחיאות כפיים את ג'וליאטה! משהו אחר, הכל בסדר?